ילדים, בוקר טוב. אז אנחנו קמנו היום לבוקר קצת משונה, קצת משונה, עם כללים חדשים. מיכאל, תלסי יפה. זה שאנחנו, אמרתי שאנחנו עוברים לשגרת חיים אחרת. כללים חדשים, מיכאל, תלסי יפה. אביגל, בוקר טוב. חודש? כן, מה הולך? חודש בלי בית ספר. זה לא נכון, זה לא בלי בית ספר. מה יותר מדויק? בגלל הקורונה, אז אנחנו חודש לא הולכים לבית ספר, אבל לומדים מהבית. נכון. ואנחנו הולכים לנהל סדר יום מאוד מאוד מסוים. אבא ואמא הולכים לעבוד מהבית. אז יש כמה כללים. לאמא ואבא יהיו שעות קבועות שהם עובדים. כשאמא ואבא עובדים, אתם לא נכנסים לחדר. אסור להפריע. אתם לא נכנסים לחדר. כל בוקר איתם מתחבר למחשב לאתר כיתתי. ומה אתה עושה שם? ומה אתה עושה שם? עושה את השיעורי בית. ומדבר עם המורה ועושה את המשימות שלה. מה בזמן הזה עושה מיכאלה? אני אעשה לך תוכנית לימודים בזמן שאיתם לומד, גם את לומדת, בסדר? יש לך חוברות ומשימות, בסדר? כי שנה הבאת הולכת לכיתה א', את צריכה להיות מוכנה. אני כבר יודעת את האותיות הקטנות שלו. אוקיי, מה זה הידיים שלך כל כך מלוכלכות? ילדים, אתם מקפידים לשטוף ידיים מתי? כל 20 דקות. כל 20 דקות זה רעיון טוב, אבל במיוחד לפני האוכל. נכון, אביגל? גם את שוטפת ידיים? אוקיי, אני אצטרך במכם עזרה. אתם רואים איזה בלגן יש בבית? אני אצטרך עזרה. קודם כל בבוקר, אחרי שאיתם יעשה את השיעורים, אנחנו נעשה סדר בבית, שיהיה לנו נעים להיות בתוך המרחב. נכון? הבית חייב להיות מסודר ומעוברר. לא מפזרים צעצועים. רגע, תכף נגיע למטבעות שוקולד. מי שמתנהג יפה ועושה את כל המשימות כמו שצריך, מקבל בצהריים מטבע שוקולד. כי אנחנו צריכים לראות שאת מבצעת את כל המשימות ומתנהגת יפה. ומי שמתנהג כל היום יפה, מקבל שקל. אז יש לכם גם דרך להרוויח כסף. שקל זה קצת. שקל זה קצת, אבל חודש בבית אתם יכולים לצבור קצת כסף. לצבור 30 שקלים אם אתה מתנהג יפה חודש. 30! יפה מאוד. ומי שלא מתנהג ממש יפה, אז עושים לו מינוס. יהיה לי טבלה שאני רושמת כמה כסף מגיע לכל אחד. אוקיי? טוב, אנחנו צריכים עזרה במשימות בית. איזה משימות בית אתם חושבים שאתם יכולים לעשות? גם לסדר. כן. להתנהג יפה ולא להפריע לכם. לנקות. אני צריכה עזרה במיון. את תעזרי לי להכניס דברים למדיח? וגם צריך להכניס דברים למכונת כביסה. אני. וגם למיין כביסה. אני. ויש לי כבר גרביים שצריך למיין. של מי? של איתם? איפה גרביים של מיכאלה? איפה של אבא? אני מיין את הכביסה. כן. הייתה מה אתה... ואולי תכניסי גם למכונת כביסה נגלה חדשה? אוקיי. אז יש לנו כביסה, מדיח, ומה עוד? בטן מלאה. אתה שבע, אתה מוכן ללכת לפגוש את המורה שלך שיר? עכשיו. מעכשיו אתה פוגש אותה במחשב ואתה גם... בתמונת סלפי. וגם אתה הולך לאסוף את הספרים וחוברות מבית הספר. רואים את זה בסלפי? שולחת את הטופס, יופי. עכשיו סימנו נוכחות. ילדים, הגיעה תלמידה חדשה לכיתה. מי התלמידה שאלה? מה את עושה בזמן שאיתם לומד? לומדת בעל הנימה. מה את לומדת? אותיות כבר אני יודעת לכתוב. מספרים את כבר יודעת לכתוב? כן. אז תתמני עוד קצת, נסיים את החוברת ונעבור לאותיות. יפה מאוד, יפה מאוד, תמשיכי. אבל את חייבת להתיישר, תשבי ישר, מאמי, לא טוב לשבת ככה. לשבת ישר, קרוב לשולחן. אז היום קמתי בבוקר, ממשתי ישיבה. הם אמרו לנו את הסדר יום. עשיתי את הדברים המחשבים. רציתי לאסוף את החוברות. ואז אנחנו פה משחקים. יצאנו קצת בחוץ לשחק. ומה נעשה אחרי זה אחר הצהריים? אתה יכול להסתכל עליי? אחר הצהריים, שוב נאכל. נאכל ארוחת צהריים, ומה אחר כך? מטבעות שוקולדים איתנו. טלוויזיה. קצת טלוויזיה, שעה רק תוכניות חדשות. ומטבעות שוקולדים. ואם אנחנו מתנהגים יפה כל היום, מקבלים מטבעות שקל. מיכאלה, מה את עושה? עושה חול נעים, את מסננת אותו? תסתכלי עליי. איך את מרגישה בחופש המוזר הזה? איזה שגרת יום הייתה לנו? תספרי לנו מה עשינו מהבוקר. אחרי זה שיחקתי. בזמן שאיתם למד, מה את עשית? גם למדתי. ועכשיו אני פשוט עושה חולה.
את עושה חול נעים, משחקת בחול. ומה נעשה אחרי זה? נלך הביתה ומה נעשה? נוכל לארוחת צהריים? אסור להתקרב אחד לשני, מותר רק 2 מטר. מה אסור? לחבק, להרים. לנשק. והכי חשוב להתנפל, והכי חשוב לשטוף. ידיים. להיות לציבור הרחב. וכמו שאמר ראש הממשלה, אנחנו מדברים פה על כללי התנהגות חדשים. אנחנו פשוט צריכים ללמוד כללי התנהגות חדשים שילוו אותנו כל משך ההתפרצות הזאת. הכללים האלו אנחנו קוראים להם ריחוק חברתי, והם די פשוטים בעצם, אבל הם מקשים ליישום. קודם כל אנחנו מדברים על כלל 2 מטר. ריחוק 2 מטר, שכמו שנאמר, הוא המרחק שמבטיח לנו שלא נוכל להיות באזור הרסס של הווירוס. מעבר לכך, היגיינה אישית, רחיצת ידיים, האיתוש והשיעול למרפק ולא ליד. איך עם הבאה בעובדים? מהבית. איך? ומה אתם עושים בזמן הזה? עושים את היסודים שלנו. גול, אביגל, כן, את גם בועטת בכדור. גלת, אבל איך? אחורית, כמובן שאחורית. אם זה אחורית. זה כאילו אני נופל. בא לי שום. איזה יופי איתם, כל הכבוד. יפה מאוד. תודה רבה. שבוע טוב. שבוע טוב. הגיעו המשלוחה של ירקות. התנהגתם היום יפה? קיבלנו מטבע של חמש. הייתה ערכה אחד, אז הוא עם לא פעות, אבל אני נכנע לנו קצת גדולים. יפה, אז התנהגתם ממש יפה, אני מקווה שגם מחר יהיה לנו יום טוב, נכון?